כלי המיתר, האם תמיד במוקד היצירות הקלאסיות, זה החלק המרכזי בתזמורת, קבוצות כלי המיתר, מוזיקה קאמרית יש אין סוף, וכמובן גם כסולנים. היה סולן אחד, סולן כלי מיתר שקראו לו ניקולו פגניני. מישהו שמע את השם הזה? הוא היה כנר, אומן, הוא היה סטאר אמיתי, נשים התעלפו בהופעות שלו, סלבריטי של פעם. ופגניני היה גם מלחין. הקטעים חלק מהקטעים שהוא כתב נקראים הקפריסים לכינור, זה קטעים מאוד קצרים, מאוד מאוד וירטואוזיים, ואנחנו לקחנו את המוזיקה הווירטואוזית הזאת של פגניני, ושילבנו אותה עם מוזיקה לא פחות וירטואוזית של AC/DC.